לא תראה מפה כלום. עדיף לך מהחלון הקדמי. לא, לא, זה לא... רק רציתי, כאילו... רק רצית מה? זה שטח סגור, אסור לך להיות. בסדר, אפשר לחשוב ראש הממשלה פה. כולם מחבל המסריח הזה. אז מה, באת לצלם את המחבל? לא, אני באתי למשהו אחר, אתם פתאום הייתם פה. למה באתם? חברה שלי, ידידה, היא קפצה מהחלון. נטלי. כן. והיא איבדה את הגיל שלה. אז אמרתי לה שאני אבוא לפה, שאני אחפש לה אותו. זהו? זה הסיפור הכי טוב שלך? אבל התקופה קשה. תביא את הטלפון. למה? צריך למחוק את התמונות. בסדר, אני מחכה. תביא.